פשוט לא מעניינת. את משעממת אותנו. אנחנו רוצים לדון בדברים שמעניינים. תביא דברים מעניינים. הממשלה שבראשה עומד ביבי נתניהו הנכבד, כן, הוא דאג לכל זה. הוא דאג לקרע, הוא דאג לפיצול, הוא דאג לשנאה, הוא דאג לרוע. במשך 23 שנה משקר עליי, מרמה אותי. מה? טילים, אתה אומר פיררת, כבשת, הרסת, ואני אוכל טילים, עד היום. אבל אני בבחירות האחרונות הבאתי לו. הצבעת לביבי. כל החיים, מהתקופה של אבא, ליכוד. לא משנה מי. בגין. זה אמונה, אתה לא יכול לשבור אותה ביום, שי. אנחנו נאמנים, זה קשה לשבור אמונה ביום. אבל הוא שבר, הוא הצליח. אני לא מתבייש, אני לא מפחד מאף אחד. אני אגיד את מה שאמיתי. רע לי. בגללך, ביבי. אתה עשת לנו בור לכולם, גם לצבא. אני נכנס פה לפייסבוק של משרד ראש הממשלה ושל בנימין נתניהו, ואני רואה שיש לו המון לייקים. כן, כמה יש בממוצע לכל פוסט? פה אני רואה את הפוסט הראשון, 15,000. פה אני רואה 1,400. מה-7 באוקטובר אנחנו מתחילים לראות גל של חשבונות מהודו. כולם כותבים God bless you, Mr. Prime Minister. לא משנה מה הוא כתב, שבת שלום. God bless you, Mr. Prime Minister. God bless you, Mr. Prime Minister. We stand with Israel. התוכן לא הגיע מישראל. וגם כולם, כולל כולם, חושבים שהפופולריות היא אדירה. You can just feed slogans and get into people's minds.